שלום רב לכם. אורחת מחוץ לזמן היום היא ארכיאולוגית, בעלת תואר דוקטור בארכיאולוגיה מהאוניברסיטה העברית, והיום פועלת במסגרת המכון לארכיאולוגיה באוניברסיטה הזאת. בעבר היא הייתה זו שחידשה את החפירות בבית הקברות באכזיב. עוד לפני כן היא ניהלה את החפירות בגבעת האופל של מרגלות הר הבית, שמאוחר יותר התגלה שם קטע של החומה המיוחס למלך שלמה. היא חשפה גם את מבנה האבן הגדול בעיר דוד. האורחת שלנו מכהנת כחברת הוועד הציבורי למניעת הרס העתיקות בהר הבית. היא חיברה עד כה 6 ספרים, וצריך לומר היא נכדתו של הארכיאולוג וההיסטוריון שכיהן גם כנשיא האוניברסיטה העברית, הפרופסור בנימין מזר, זכרו לברכה, הנחשב לאבי הענף הישראלי של הארכיאולוגיה המקראית. שלום, דוקטור אילת מזר. שלום רב. אני חושב שסביר להניח שהגעת לעסוק בארכיאולוגיה בזכות סבך, הפרופסור בנימין מזר. איך לא? כמובן. זה היה בבית. בזכותו. הוא לא רק היה ארכיאולוג והיסטוריון דגול, אלא היו פנים נוספות גם לשילוב עם האקדמיה, גם לשילוב עם העניין הציבורי. זה האוניברסיטה והקמת האוניברסיטה בגבעת רם. חשיבה מה מלמדים, איך מלמדים, מה זה צריך לכלול. לא רק ארכיאולוגיה, רחוק מזה, גם עניין רפואה, עניין החקלאות ברחובות. אוניברסיטאות נוספות, לא רק ירושלים. אבל את עוד הלכת יחד איתו לחפירות ארכיאולוגיות? הוא גם שילב אותנו בתור ילדים, בתור ילדים, תמיד היינו משולבים. באמת? הלכתם לחפור איתו? כן, קייטנה נהדרת, במיוחד למרגלות כותלי הר הבית. מה יכול להיות יותר כיף מזה? תגליות, עוצמה, מפגש עם מתנדבים, דוברי אנגלית, עולם אחר. היה בזה הרבה קסם. וגם אמא הייתה מזכירת המשלחת בחפירות הכותל, מה שנקרא. אז היה בבית, מאוד בבית, והוא ידע לשתף. ואחר כך, באופן מקצועי יותר, זה כבר הפך במשך השנים להיות מקצוע. כן. סבך היה בעצם הראשון שחשף ממצאים חשובים, הראשון מאחרי מלחמת ששת הימים, שחשף ממצאים מאוד חשובים בגבעת האופל. את המשכת במקום שהוא הפסיק לחפור? ממש, אבל חפרנו ביחד. היה רגע כזה שכמה שנים לאחר שהוא סיים, ואני סיימתי את החפירות עם פרופסור רגל שלו בעיר דוד, הייתי חברת משלחת בעיר דוד, שהיה נדמה לי שהפסיקו את החפירה ממש מעל המפלס הרומי, ועוד קצת אפשר יהיה לחשוף את בית ראשון. והייתה לו גדולה, הוא הלך איתי ביחד, ביקשנו רישיון משותף, חפרנו ביחד, וגילינו אחרי שבוע את החורבן של בית ראשון במלוא עוצמתו. מה את אומרת? כלים ענקיים, עם חורבן השריפה של החורבן הבבלי. איך ידעתם שזה של בית ראשון? טוב, זאת, לא, זה לא כזה סיפור גדול. הכלים של בית ראשון מוכרים לנו, ועל אחד הקנקנים הענקיים שם הייתה כתובת עברית, אפשר היה לקרוא, שהיא שייכת לשר האו, כנראה האופים, בתוך חורבן, שאם היית שם את הידיים, היית רואה את החורבן, את השחור, באתרו, בתוך מבנה שהשתמר לגובה של 5 ו-6 מטרים. מה את אומרת? כן, זאת אומרת, זאת ירושלים. ועד היום את עוד עוסקת בממצאים של סבך שעדיין לא פורסמו? נכון, תשמע. חוץ מהחפירות שאנחנו עשינו, ביחד ואחר כך אני לבד, אחרים אותו, אז 10 שנות חפירה רצופות. שלא. שלא, מה שנקרא חפירות הכותל, למרגלות כותלי הר הבית, שטח של כמעט 30 דונם. כן. אנשים חפרו לפעמים מאות אנשים. כן. ונאסף חומר רב. כן. והמכון לארכיאולוגיה נתן לי את ה... הסמיך אותי לפרסם. ואנחנו מפרסמים כרכים אחד אחרי השני של תוצאות החפירות הללו. ההם. ההם. כן, זה חלק. עד היום. עד היום. ונמשיך. כל כך הרבה ממצאים יש? יש לנו עוד 12 כרכים מתוכננים. מה את אומרת? התפרסמו 6. קבע שנזכה ונצליח ונמשיך. בלי קשר למה שאנחנו עושים עכשיו, וכן. תגידי לי, סליחה על השאלה מראש. איך נראה יום של ארכיאולוגית? טוב, אני לא יודעת, אני לא רוצה לדבר בשם כל הארכיאולוגיות, ויש הרבה. לא, שאלה. שלי, כן, שלי. טוב, אני די... את ארכיאולוגית, לא? אני ארכיאולוגית ואני די שרופה. זאת אומרת, אני קמה והולכת לישון עם ארכיאולוגיה. אני נורא אוהבת את זה. זאת אומרת, אני שם, כל הזמן. אני מחכה שזה יירגע. וזה לא כל כך נרגע במשך שנים.
אבל אני מאוד אוהבת את מה שאני עושה. זה מרתק אותי כמעט כל הזמן. אז איך נראה היום שלך? היום שלי שאני מהר מאוד 4 דקות מהבית שלי ועד המכון לארכיאולוגיה, ואז אני שוכחת מכל העולם, ואני בקושי הולכת הביתה, אבל אני מאוד אוהבת את הבית. אז אני מגיעה הביתה וצריך לעשות מה שצריך בבית, ומתיישבת כמה שיותר מהר להמשיך את העבודה. אבל החפירות זה רק בעונות מסוימות? תלוי איפה, אבל בירושלים כמעט כל הזמן, כשמתאפשר לחפור, אז חופרים. לא מחכים. במה זה תלוי? במתן רשיונות, במשאבים, בהרבה דברים. כן, אבל ברגע שישנם, כל הרשיונות ישנם, אפשר לחפור, חפרתי גם בשלג, בקיץ, בחום. מה את אומרת? אין שום הבדל, כן. ואיך אתם יודעים איפה לחפור, על סמך מה? אתם אני לא יודעת, אני יכולה לדבר בשמי. בסדר. טוב, אבל כדי להגיע לאתר, אתה צריך להכיר את הסביבה, קודם כל זה גם עניין אישי. לפעמים מתגלים דברים, ואז אתה ממשיך לגלות אותם, לחשוף אותם יותר, אבל אצלי זה אף פעם לא היה כך. אלא? העניין שלי בירושלים רוב הזמן. כן. לא רק, אבל... בדרך כלל זה קשור לחפירות אלה שאני קשורה אליהם כמעט מילדות. אם זה למרגלות כותלי הר הבית, עיר דוד והאופל. וכשאתם מוצאים משהו בחפירות, חרס או איזשהו ממצא אחר, איך נעשית עבודת מה שקוראים בעברית כערוך? זאת אומרת, איך יודעים שהממצא הזה שייך לאיזו תקופה? טוב, צריך ללמוד משהו. אז יושבים באוניברסיטה ולומדים. ישנם הרבה מאוד מרכיבים לתיארוך. זה יכול להיות אופי המבנה, שיטות הבנייה. כל מה שאתה נתקל בו, הוא תורם לאותו תשבץ שאתה מרכיב אותו, וממנו אתה יכול להסיק מסקנות. כל מיני מסקנות. ביניהן, מסקנות התיארוך. הקרמיקה, אחד הדברים הכי מופלאים בארכיאולוגיה. כן. הקרמיקה משתנה כל הזמן. במשך התקופות. במשך התקופות. כל תקופה יש לה את המרכיבים התרבותיים של הרזת הארכיאולוגיה. זה תורת התרבות החומרית. כן? אז זה מורכב מהמון דברים. אז יש לך... כל זה לומדים לפני שהולכים לחפור. בוודאי, יושבים באוניברסיטה כמו ילדים טובים, ולומדים קצת. הבנתי. וכמובן רוכשים ניסיון, וזה מגוון מאוד, וככל שאתה מרבה בניסיון, כמו בכל מקצוע. אתה יודע את זה. אז אתה יודע. וכמובן, כשאתה חופר, לדוגמה בירושלים, כל אתר יש לו את המאפיינים שלו, את המגוון, את הניואנס הזה של התרבות המקומית, כמו שהיא מתאפיינת, ואתה לומד להכיר, לומד להתנהל אל מול הארכיאולוגיה האזורית, המקומית, וככל שאתה יותר מנוסה, יותר טוב. אז נגיד שאת מוצאת איזשהו דבר שאת כבר יודעת, כך שאת מוצאת אותו שהוא מימי בית ראשון, זה נורא מרגש. כן, אבל זה קורה כל הזמן, בגלל זה נורא כיף. זה לא רק הממצאים, זה המבנה, זה גם הקשר אל המקורות. הקשר אל המקורות. ודאי. אתה לא הולך לחפור על ריק. אתה יודע איפה, לחפור בירושלים. אתה מכיר את הספרות, את המקורות ההיסטוריים, אתה מכיר את הטופוגרפיה, אתה מכיר את ההשתנות, מקורות המים. כל זה, הכל זה חלק מהתשבץ. מדהים. וזה נכון ש... אחת התגליות החשובות שלך זה היה הארמון של המלך דוד. אני קראתי באיזשהו מקום. אבל השאלה שלי זה לפי מה ידעתם, על סמך מה ידעתם שזה באמת ארמונו של המלך דוד, ומה מצאתם שם? קודם כל חפרנו בעיר דוד, המקום הוא עיר דוד. אוקיי. אני חושבת שהיום אין מי שחולק על כך. לא, אני שואל אותך את זה כי היו כאלה שחלקו עליך. לא, על המיקום של עיר דוד. לא על המקום של עיר דוד, על זה שזה הארמון של המלך דוד. אבל אני אגיד לך איך זה התפתח. אני ישבתי ועבדתי 10 שנים ביחד עם סבא. כן. והיו לנו המון דיונים על כל דבר. הכל נתון לשינוי. אחד הדברים הכי משמעותיים שלמדתי ממנו, שלא חייבים להתקבע על איזושהי דעה מסוימת, הכל ניתן לשנות לאור הגילוי. ממצאי. נכון. והיו לנו מלא שיחות, כל הזמן. 10 שנות עבודה רצופות. עכשיו, אחד הרעיונות היה שאיפה צריך לחפש את הארמון שהפיניקים בנו לדוד. אוקיי. ובסיכומו של דבר, הגענו לזה שמסופר על כך שדוד המלך ירד אל המצודה כאשר הפלישתים באו לתקוף. המילה ירד קריטית? ירד, כן או לא, בוא נבחן. אולי לא. אולי ירד, זה סתם הלך. הלך, נכון, אולי זה סתם, ואולי לא. והרבה פעמים עלה וירד, יש לזה משמעות. הוא עלה במעלה הזיתים, אז הוא עלה, הוא לא ירד, הוא עלה.
אז כל הדברים האלה חשובים. מה ששווה בארכיאולוגיה המקראית זה לקחת את התנ"ך, את המקרא, ולתת לזה צ'אנס ממשי. עכשיו, אם זה יתממש, זה כבר לא ביד שלנו. הרעיון היה לבדוק, וירד אל המצודה מאיפה הוא ירד, כנראה מהמקום בו הוא שעה, כנראה הארמון שלו, האם יש איזה סממנים באותו מקום, אם המצודה הייתה במקום הכי גבוה, אז איפה היה הארמון שהוא ירד ממנו? יותר גבוה. יותר גבוה, כי הוא צריך היה לרדת, כן. נכון? אז מה, איפה יש מקום במקום הכי גבוה? בעיר דוד אין כמעט מקום, זאת אומרת שהוא בנה את הארמון מעבר לגבול הצפוני של עיר דוד. גם זאת חשיבה די מהפכנית. למרות שבעברית העתיקה, גם העברית של התנ"ך, השורש הזה ירד, שבערבית, ויש לזה גם, כל הזמן זה מתחלף, זה י' ר' ד' בערבית, זה וואו, כן, ו' ר' ד', משמעותו בפרוטושמית, זה לא רק באמת לרדת ממקום גבוה למקום נמוך, אלא פשוט לעבור ממקום למקום. גם זאת הייתה יכולה להיות אפשרות. לא שללנו. אמרנו, אבל שווה לבדוק. ואז סבא אמר, תשמעי, קניון חפרה ממש למרגלות אותו מקום שאנחנו מדברים עליו מבחינת הטופוגרפיה. כן. מקום, שווה לראות איפה היא מצאה את אותה כותרת, כותרת ממלכתית, מלכותית, שאנחנו מכירים אותה בתור שכזאת. אולי... כותרת של עמוד או... כותרת בראש עמוד. כן. עם וולוטות ככה, מה שאנחנו קוראים כותרת פרוטו-אולית, שהיא מאוד אופיינית לתקופת בית ראשון, למבנים כמו ארמונות, מצודות וכו'. כן. איפה היא מצאה את זה? בדקנו בדיוק למרגלות המקום ששם אנחנו יכולים להציע שעמד הארמון. אבל אין מקום אחר שהכותרת הזאת יכלה להתגלגל ממנו. אז מה? זה מחזק. אז בואי נבחן מה יש. כל דבר כזה הוא בבחינת עוד עזר. ברור. לבחינה. אז מה היו הטענות של אלה שטענו שזה לא הארמון של המלך דוד? מה, לפי מה הם טענו את זה? אני חושבת, קודם כל, תראי, לא כתוב כאן כאן הארמון של דוד, לא כתוב. בטח שלא. לא, למה לא? חבל, אבל לא כתוב. מה יש? ישנו מצבור של נתונים. ואז אתה אומר, זה משכנע, זה פחות משכנע, זה בכלל לא עושה שום דבר. מבנה מסיבי, 20 מטר גובה, משולב ביחד עם מבנה האבן המדורג. בנייה ממלכתית זה לא עניין פרטי של מישהו. זה מישהו שבעל עוצמה שיכול לבנות כזה מבנה. בתוך המבנה עצמו יש רובד שרואים שהוא ממש גמר אתמול את הקרמיקה שאנחנו לומדים עליה של המאה ה-11 לפני הספירה. זאת אומרת, להיות המצודה הכנענית, יבוסית, זה כבר לא יהיה. מכיוון שמי שבנה את זה, אתמול זה היה יבוסי. אבל הטכנולוגיות החדשות מאפשרות גם לדעת את הגיל של האבן, או מתי זה נבנה, לא? בדיקות פחמן 14 של האבן לא. אבל בדיקות פחמן 14 שעושות בחינה לאורגניזם, לדברים צמחיים, קרבוניים, שאפשר לבדוק אותם, אבל עדיין... לא מדויק. פלוס מינוס בין שלמה, דוד ואולי אחר כך, זה כבר קשה מאוד. כן. כל הוויכוח היום, זה לא מה שהיה בהתחלה, ב-2005 התחלנו. אנחנו לא מדברים על יושיהו, אנחנו לא מדברים על מאה שביעית, שישית או שמינית אפילו. אנחנו מדברים... את מדברת הרבה קודם. כן, הוויכוח היום, זה אם זה סוף העשירית או העשירית, או התשיעית, כן. את בעד התשיעית. התשיעית, בסדר, בואו נדבר על התשיעית. כבר, אנחנו כבר בעולם אחר. בוא. כן, וזה בזכות העובדות. ואני אומרת שיש דינמיקה שצריך להבין אותה. גם כשאתה מעלה עובדות טובות ויחסית, כן. חפרנו רק חלק מהארמון, אני מקווה שנצליח לחפור את כולו. הוא ישנו, ראינו. אבל... רובו עדיין מתחת לאדמה, לא? רובו המכריע. אני מתלבטת אם לומר חמישית או שישית משטח הארמון שנחפר. אבל מספיק טוב כדי לומר שאנחנו נמצאים בסנדוויץ' יוצא מן הכלל בין מי שכבר לא קיים, שזה סוף המאה ה-11, לבין מי שכבר הכיר, קיים והשתמש בראשית המאה התשיעית. לפני הספירה. הכל לפני הספירה. הכל לפני הספירה. תגידי, יש תגליות שהפתיעו אותך, נגיד, הלכת לחפור ולא הילד בדעתך שתמצאי את מה שמצאת? כן. משהו נורא והיום. למה? חפרנו ב-2013 כדי לחשוף עוד מהבנייה מימי שלמה המלך באזור של האופל. זאת הייתה התוכנית. ואחרי שבוע של החפירות,
התגלה אוצר. אני רק רוצה בסוגריים שאנשים שלא יודעים שהאופל זה שם של גבעה, נכון? שנמצאת בצד הדרומי מעל גיא צר, נכון? לא, הרבה יותר פשוט מזה. האופל בעצם מהמילה להעפיל, מקום גבוה שצריך להעפיל עליו. כן. זה בעצם האופל, הוא המינוח המקראי לאקרופוליס. כן, המקום הגבוה, המצודה, הפנימית. עכשיו, אז זה גבעה. אם... אבל זה רכס, זה חלק מרכס. כן. זה הבטן של הרכס. בעצם כל הגבעה המזרחית זה מין סנדל כזה, אם תדמיין סנדל, אז, או נע, לא משנה. אז הר הבית, זה החלק הרחב, האופל ועיר דוד. ברור. זהו. בין הר הבית ובין... זה כל זה רכס, זה הגבעה המזרחית של ירושלים. ברור, ברור. אז מה את אומרת, מצאתם שם שהפתיע אותך? אני אומרת שמצאנו פתאום אוצר של כסף וזהב של תכשיטים. מה את אומרת? נורא והיום. למה? קודם כל זהב זה בעיה. כל תשומת הלב על הזהב, ואז אתה צריך לחשוש, שיחשבו שמי יודע מה, כמה זהב יש שם. והתגלה מטמון מראשית המאה השביעית לספירה. כמובן לספירה. לספירה, אז ביזנטי, מראשית התקופה הביזנטית. לא ראשית התקופה הביזנטית, בסוף התקופה הביזנטית, ראשית, מין אפיזודה כזאת שפרסים כבשו את ירושלים, ואחר כך החזירו אותה לביזנטי. עכשיו, התקופה הזאת, מאות שנים יהודים לא היו בירושלים. 50 מטר מדרום לכותל הדרומי של הר הבית, מצאנו בתוך המטמון הזה שהטמינו אותם יהודים שברחו, ואיך אני יודעת שזה יהודים, מדליון זהב בגודל כזה 10 סנטימטר קוטר, ועליו חרוטה מנורת שבעה קנים. מה את אומרת? ומצד אחד שופר, ומצד שני ספר תורה, שגם זה דבר יוצא מן הכלל. וכל זה משבית לך די את החפירה. למה? כי זה, תשמע, פתאום כל תשומת הלב, רק היא על רק זה. על הדבר הזה. זה נחמד מאוד, אבל אני רוצה להבין את הכל. את הכל, כן. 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 אז זאת בעיה. לא צריך לבכות יותר מדי, אבל זו בעיה. כן. תראי, אני רוצה להחזיר אותך רגע לוויכוח של ימינו אלה. יש דבר שנקרא, בטח מודעת לזה, מתווה הכותל. שבינתיים הוא הוקפא פה בכנסת. אבל לפי המתווה הזה, תוקם רחבה לתפילות, גם של גברים, מעורבת גברים ונשים, ליד קשת רובינסון. בצד הקטע הדרומי של הכותל המערבי, ואת, לפי מה שאני הבנתי טוענת, שרחבה כזאת תוביל לפגיעה גם בחוק הארכיאולוגיה וגם בחוקי הבנייה. תשמע, בחפירות הכותל, מיד לאחר מלחמת ששת הימים, חשפו בראשונה את השטח למרגלות קשת רובינסון, במחשבה לראי חלק מקשת, שאחר כך מתחברת למבנה, שעבר את הגיא וכו'. משהו מונומנטלי, חלק מהבנייה של הר הבית, באמת מפעל אדירים. חפרו שם אותם מאות אנשים במשך הרבה זמן, השקיעו המון. חשפו רחוב הרודיאני שלם, ועליו מפולות החורבן של הכותל המערבי. עכשיו אתה יודע שאין בשום מקום אחר מסביב לכותלי הר הבית, שום מקום שאתה יכול להגיד, הנה המפולת של הכותל. הכותל. אין, אתה יודע למה אין? בזכות הרומאים. למה? הם החליטו ששם, רק שם, הם יקימו בית שימוש, לטרינה. ואז, הם לא רוצים את המפולת הזאת של ה-15 מטר רוחב, לפרק. הם לא יפרקו את זה, עליה, בין האבנים, יעשו את הבית שימוש. וזה המקום היחיד שבו אנחנו היום יכולים להצביע, להמחיש, להראות, שהכתלים של הר הבית חרבו, אין מקום אחר. עכשיו, מה קורה? ושם הם רוצים להקים את הרחבה. לא רק שם, כבר מקימים. כבר, הנכון להיום, יש קודם כל רחבת אירועים. רחבת אירועים, תסר בר מצוות, בחתונות, מה שאתה רוצה. ואחר כך, ממש מעל המפולת, כבר היום, באופן ממש מזעזע, בנו במה שאפשר יהיה לגעת בכותל. עכשיו הם רוצים את כל המפולת הזאת לבנות מעליה, להסתיר אותה. למה זה אכפת לך? כי אפשר עוד למצוא דברים מתחת למפולת הזאת? לא, אבל כל ההמחשה של המפולת הזאת, שהיא נפלה מהכותל למעלה, אתה תראה אותה מתחת לאיזה רמפה, אם בכלל תראה משהו, אז תשכח מזה. זה עבוד. זה הרס עתיקות. הבנתי, הבנתי, הבנתי. עכשיו, אני לא באתי ואמרתי, תשמעו חבר'ה,
אל תעשו וזהו. אני אומרת את זה לא רק, אני אומרת את זה חד וחלק, שזה פשע ארכיאולוגי נוראי לבצע את זה. אבל אני אומרת, מדוע לא תבחנו אלטרנטיבות אחרות? וישנן. איפה למשל? אני אגיד לך. מה, שיכולו לעשות תפילה מעורבת, גברים ונשים? יעשו מה שרוצים. כמה שנים עשיתי מחקר גדול מאוד עם חברים על תיעוד אבן-אבן של כותלי הר הבית. אתה מתאר לעצמך? אבן-אבן. אבן-אבן. סביב. צילמנו, מדדנו, שיבצנו, כל מה שאתה רוצה. קיים ספר. הנה, פה יש לנו איזה תרשים של זה. יוצא מן הכלל. יכולה להסביר על זה. אם אנחנו נלך יותר לצד הימני של השרטוט, כן. כן, צריך להזיז את זה, כי זה מראה את הקצה הצפוני של הכותל המערבי. כן. אבל אם אנחנו הולכים, אנחנו רואים כאן ממש את הכותל המערבי. אה. בכותל המערבי הצהוב מסמן את כל הבנייה של הורדוס. הבנייה של המקורית הורדוס. של כן, הורדוס. כן. הכותל המקורי. כן. זאת אומרת, עכשיו אנחנו רואים כאן בכותל התפילה, החום זה מהתקופה המוסלמית הקדומה. והסגול? עכשיו רק 8 נדבחים מהכותל ההרודיאני חשופים. בזמן ש18 מתחת, ו18 זה 18 מטרים, לא חשופים נכון להיום. זה כל אבן מטר. כל אבן מטר. כל נדבח הוא כמטר, מטר. זה, וזה עוד לפני הורדוס כמובן. לא, הורדוס עצמו. אה, הורדוס כל עצמו. זה, כל זה הצהוב הורדוס, זה הורדוס. הורדוס לא בנה אף חלק של כותלי הר הבית שלא על הסלע. הבנתי. עכשיו, אתם רוצים? בבקשה. קחו את הרחבה הזאת, ומתחתיה יש לכם כמה, תעשה חלוקה. 18, תחלק לכמה קומות, נניח 3 מטר גובה קומה, נכון? נניח. זה fair enough, יפה מאוד. תחלק 18 ב-3, יש לך לפחות 3-4 קומות. ברווח, למה לא? כמה אפשר גם להתפלל? תגיד שזה יקר, בוודאי. ייכנסו מה שאתם רוצים, אני לא רוצה להתעסק בחלוקות. נשים, רפורמים, קונסרבטיבים, מי שאתם רוצים. מימין, משמאל, לא יודעת. אבל לא מעל המפול. וגם, אבל לא תרסו את הקטע הקטן הזה של 20 מטר אורך. של מפולת מימבה. את יודע מה? אני לא מאמינה שהקונסרבטיבים, שכאילו רוצים להתפלל, שמודעים לזה, מה הם עומדים להרוס ולקלקל? אולי צריך להסביר להם. אנחנו כאן כדי להסביר, אבל איפה הרשויות שיעשו את זה? צריך להגן על זה. הרשויות מבינות את זה? אני חושבת שכן. כל ארכיאולוג, ואת יודע מה? לא צריך להיות ארכיאולוג כדי להזדעזע מההרס והחורבן לדורות. לא נחשוב רק על עצמנו. לדורות. להרוס את הקטע הזה של הגן הארכיאולוגי של האופל. הבנתי. עכשיו אני אשאל אותך קצת על פוליטיקה אקדמית. בסדר? וואלה, סכנה. כי תמיד וגם היום יש מחלוקות בין ארכיאולוגים. תמיד היו ותמיד יש מחלוקות קשות. זה תמיד נראה כמו מערכת יחסים די מורכבת בין קולגות, אם אני נוקט ראשון המתה. תגיד לי, רק ארכיאולוגים? בכל מקצוע. לא, אבל את יכולה להצביע לי על סוגיה מסוימת, או סוגיות כלשהן, שהן עיקר המחלוקת ביניכם. אני אגיד לך מה, אני לא כל כך מתרגשת ממחלוקות כאלה. זה לא מצליח, לא מצליח לי. אני בידידות רבה מאוד עם אותם אלה שחולקים, דוד המלך היה גדול, מלך ענק, שהקים ממלכה מאוחדת ענקית ושלמה, אין מה לדבר. אני מוצאת בחפירות שאני מנהלת עדויות נחרצות מאוד על כך שבאמת התיאור המקראי הוא אמין ברמות, כמו שאומרים, אוקיי? מאוד. אז ישנם אחרים מאוניברסיטאות אחרות, לא משנה, שטוענים אחרת. שכל עניין התיאור המקראי זה מין גלוריפיקציה כזאת, כן, תהילה של העבר, שלא היה ולא נברא. שמישהו המציא. המצאות שנדרשו לעת כזאת או אחרת. זאת אומרת שלפי התזה שלך, הארכיאולוגיה, במיוחד בירושלים, יודעת להצביע על הקשר בין, או על ההתאמה, כן? בין מה שמתואר במקרא לבין מה שאנחנו יודעים עובדות בהיסטוריה של הארץ. הרבה יותר ממה שיכולתי לדמיין. אתה יודע, אתה, כמו שתיארתי לך קודם, יש לך חומות, יש לך בנייה מונומנטלית. אז ברור שלא עשה את זה איזה מישהו שהוא, אני יודעת, אחרון העלובי. בסדר? בוא נקרא לזה כך. לא. אבל יש דברים עוד יותר מדהימים. כאשר אנחנו חפרנו באופל ב-2009, למשל, כן. מצאנו בולות, תביעות חותם. אחת הבולות היא של חזקיהו. המלך. אחז, מלך יהודה, עם
שמש מחונפת עם אנח, אתה מכיר את האנח, סמל החיים המצרי, שאחר כך התפשט כסמל בכל רחבי המזרח הקדום. אז הלכה בחפירה, סמל של הפלומבה של חזקיהו. יכול להיות יותר מזה? יפה. ועוד כהנה וכהנה. הבנתי אותך. תגידי, מה מצב הארכיאולוגיה בארץ היום? לסיום, כי זמננו הולך ותם. אוי, אני אגיד לך מה. איזה הנחה. קודם כל, יש לנו ארץ נהדרת במובן הכי פשוט בעניין הארכיאולוגי. היא כל כך עשירה, החל מהפרה-היסטוריה, ואל תקופת המקרא, מה שאנחנו קוראים, והעולם הקלאסי. באמת, יש לנו מכל טוב. והיום איך, אבל המצב של וצריך להגיד, חוקרים מן המעלה הראשונה בכל תחום. בכל, עזוב אותי אוניברסיטאות, וזה באמת חוקרים וחוקרות יוצאים מן הכלל. אוקיי, עד כאן. אבל יש לנו התנהלות מונופוליסטית של המדינה על גבי הארכיאולוגיה, שאני מייחלת, אם אתה תרשה לי, שסוף סוף תקום ועדה שתחקור את המצב המאוד בעייתי של הדורסנות המונופוליסטית על גבי הארכיאולוגיה בארץ, שאנחנו רק בעתיד נבכה על כך. ויפה שעה אחת קודם לעשות את זה. צריך לדבר עם רשות העתיקות, אה? צריך לדבר עם ישראל חסון. בואי נדבר עם השרה הממונה. שרת התרבות. אתה רוצה, תתחיל מראש הממשלה, לדבר איתו, הוא בטח עסוק היום. אז בוא נדבר עם שרת התרבות, שהיא הממונה, יפה שעה אחת קודם, לבחון היטב היטב את המצב של הארכיאולוגיה. תם זמננו. דוקטור אילת מזר, תודה רבה לך שבאת, עוד היינו יכולים להמשיך בשיחה הזאת, אבל מה לעשות, באמת תודה רבה שבאת לאולפן מחוץ הזמן. תודה גם לכם שהייתם איתנו, עוד תוכנית של מחוץ הזמן גם בשבוע הבא. שלום רב לכם, תודה רבה.